ערב שבת קודש, מסכת נזיר, דף נ"ד עמוד א', אומרת המשנה, סככות ופרעות ובית הפרס וארץ העמים ועוד ועוד ועוד, על אלו אין הנזיר מגלח. מה הם אותם סככות? מה הם אותם פרעות? אם כן, בדבר הזה ישנם כמה וכמה שיטות ראשונים. ברור שמדובר כאן באופן כזה שהטומאה היא לא טומאה מהתורה, כי אם הטומאה הייתה מהתורה, אז ברור שהוא היה מבטל את נזירותו. אז מה הסיפור כאן? הסיפור כאן נתון במחלוקת. מדוע אין כאן טומאת אוהל ודאית? זה יכול להיות נובע מאחד משתי סיבות. יכול להיות שהסיבה שמתחת לענף, למרות שיש כזית מתחת לענף, אין כאן טומאה. למה? תוספות אומר, בגלל שהענפים רחוקים זה מזה, ואין באף ענף שיעור של טפח. אם כן, גם אם נדע בוודאות שהנזיר הלך מתחת לענף הזה, שבו נמצא הכזית של המת, עדיין הוא לא יתאמה. למה? מכיוון שאין כאן אוהל. אז למה גזרו? גזרו אוהל קטן יותר, עטו אוהל גדול יותר. הרמב״ם סובר שהסיבה היא אחרת. יכול להיות שבענף יש טפח, אבל מכיוון שהוא רעוע ואין בו יכולת לשאת משקל של תקרה בינונית, אז ממילא אין לו חשיבות של אוהל. הנפקמינה היא כמובן עצומה. מה עם הענפים גדולים מטפח? לפי תוספות יש בהם אוהל, לפי הרמב״ם אין בהם אוהל. אבל יש אפשרות שלישית, שאותה אומר רבנו פרץ. באמת יש כאן אוהל, אלא שאנחנו לא יודעים איפה הכזית של הטומאה נמצא. לפי זה יצא, שאם, וכיוון שהאילן הזה כנראה עומד ברשות הרבים, אז ממילא ספק טומאה ברשות הרבים טהור מהתורה. לפי זה, אם זה יהיה ברשות היחיד, או לחלופין, אם הוא יעבור תחת כל הענפים של העץ, שאז בוודאות הוא עובר מתחת לעץ הזה, אז ממילא הוא יהיה באמת טמא. יש כאלה שכתבו, שבאמת אנחנו לא יודעים אם יש שם טומאת מת או לא. אבל מכיוון שזה מקום צנוע ורגילים לקבור תחתיו, אז ממילא גזרו בו חכמים. אם היינו יודעים בוודאות, כלומר יש כאן ספק, אבל לא ספק תחת איזה ענף, אלא ספק האם בכלל יש כאן מת, אלא שיש איזושהי הרגילות לקבור במקומות כאלה. עד כאן דיברנו על הסככות, שזה הענפים. עכשיו בואו נדבר על הפרעות. בפרעות יש כאן את אותו סיפור, הפרעות זה אבנים שיוצאים מתחת לגדר. תוספות אומר שמדובר כאן באופן כזה שאנחנו לא יודעים מתחת לאיזה אבן יש את הטומאה. אם היינו יודעים בוודאות, אז אין החינמי, אם זה היה ברשות היחיד, או שזה היה, הוא היה עובר מתחת לכל האבנים, אין החינמי, באמת היה טמא. הרמב״ם סובר, כמו שהוא כתב לגבי ענפים, אומר הרמב״ם, מדובר כאן על אבנים רעועות שאין בהם כוח לקבל מסע של תקרה, אז ממילא אין בהם דין של אוהל, ממילא בין אם זה יהיה ברשות היחיד, בין אם זה יהיה ברשות הרבים, לעולם אין בזה משום אוהל, ואפילו אם אנחנו יודעים בוודאות שיש שם מת. אותה דעה שלישית שאמרנו בשם רש"י במועד קטן, שמדובר כאן שאנחנו לא יודעים שיש כאן מת, אלא זה מקום צנוע, זה מקום שרגילים אולי ישים שם מתים, אנחנו לא יודעים על כך ידיעה ודאית, מכיוון שכך גזרו חכמים. כמובן שהנפקמינות בין השיטות האלה, הן נפקמינות עצומות. מה יהיה הדין ברשות היחיד? מה יהיה הדין במקום שאנחנו יודעים בוודאות שיש שם מת? מה יהיה הדין במקום שהוא עבר בוודאות תחת האבנים הללו? כל אחד מהמקרים האלה ייצור טומאה מדאורייתא. עוד נקודה שהגמרא מדברת עליה, שהמשנה מזכירה אותה, והיא טומאת בית הפרס, שגם היא טומאה מדרבנן. כן, בית הפרס בדרך כלל זה ביטוי לשדה שחרשו בה קבר, או שהלך לאיבוד בה קבר, או שדה בוכים. שדה בוכים, שזה המקום שבו אנחנו היום קוראים לזה רחבת ההספדים. על מה מתוך הבתי הפרס האלה מדובר אצלנו?
אז תוספות אומר שאצלנו מדובר על מקום שבו נחרש הקבר, שממילא הטומאה היא מדרבנן. כי אם זה היה עובד הקבר, אז זה ממש ספק טומאה דאורייתא, וספק טומאה דאורייתא ברשות היחיד, כשדה רשות היחיד, אז זה היה טמא. שלום שלום ושבת שלום ובשורות טובות.